שלום לכולם, והגעתם לעוד פרק שלנו בתחרות הנחמדה, תחרות טנקי אונליין. כרגע אמורים לנו להיות 10 משתתפים בסך הכל. כי זה מי שנרשם, 10 משתתפים. הנה עוד אחד יצטרף. הלו. מקווה שאתם קראתם את האימיילים, אסור להרוג ב-10 דקות הראשונות. נראה לי אני גם אתן את הכלל, אסור לראות, לא רק להרוג. טנקי אונליין קומפטישן, ככה קוראים לה מפה ספציפית. וממש אין לי כוח ללכת עם ריקוצ'ט ענק. ממן, הכל. זהר, אסור לך לראות, אסור לך לראות. חבר ישן. מי? מקווה שמישהו בכלל רואה את הפרקים האלה, כי אין לי מושג. מה הוא עושה? הבנתי. אסור לראות, אסור לראות, אסור לראות, אסור לראות. הוא יודע את זה. יש לי טנק מעצבן. צבע נגד אש נדמה לי. כתבתי את האוקיי, לא ל... כן, לזה שעכשיו כתב סמיילי. לא כתבתי אוקיי. מתי סטארט? 18:20. איזה 20? 18:20. אני לא משחק עד 8, הקרב הזה בקושי 15 דקות. 25, סליחה. אני צריכה לש... אני צריך... פו! מה אני אומר? אני צריך לשנייה. אני צריך שנייה לעצור. שנייה רגע. ואני אכן ממשיך. הכי טוב. אנחנו 5, 3, עוד פעם קצת. סאבים טובים יש לי, באמת סאבים טובים. שני לפחות, כי הם יצטרפו כרגע לפחות. יש עוד שני סאבים. לא, סליחה, סך הכל אתם 140 ומשהו. הייתי הורג אותו. אפ שלא תראה. אתם יורים אחד בשני. וואו. עוד שנייה רגע. כאילו בשבילכם זה כלום. אחלה ממשיכים. אוי כמה שטויות שטויות. מי יצטרף? מי יצטרף? אופה. איזה שחקנים. את מי אני רואה? No kill. שלא תעז, אסור להרוג. Just in start. שלום. בודק על פי שעוני, עוד כמה זמן? 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6. שנייה רגע.
אני חייב לכתוב אוקיי, כאילו סטארט. סטארט. אוף, אוף, אוף. טוב, אני יוצא ונכנס. לא יכול לכתוב. יש עוד 3 דקות. אתה צוחק עליי. אני באמצע פה קרב. מפסיק כמו תמיד. זהו. I take a railgun. סתם אני לוקח railgun, railgun, laser, hornet, and צבע נגד מטאליק. Yes. Good. Start. דקה. וואי, זה מניקי. וואו! הוא התעלה על עצמו, וואי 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 וואי. הנה, נו! מה זה פלוד? היי, יש לי גם שנייה. די. עכשיו נערך את התחרות. הוא מזמין אותי. מעניין, אבל התחרות התחילה כבר. בדרך כלל מניסיון הרייל גנים הצלחתי לכתוב.
הצלחתי לכתוב מאוחר מדי. אוי, אני, אני. יאללה, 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 רק עכשיו. היי, הוא כתב אוקיי, לפני רגע הוא הרג מלא. חזק. וואה, שלום לך. פספסתי אותו. פספסתי אותו. שיפסיק לזוז לרגע. תפסיק לזוז לשנייה. סך הכל רוצה להרוג אותך. אייש, סלחתי. Cold blood. דם קר. בואו נמשיך. איזה מתח. איזה מתח. שיט, הוא לא מת. הוא לא, הוא זז. אני הורג אותו. יס, יס. אותו מוביל. אוי, האוזניים שלי, אוי, האוזניים שלי. סליחה על הרעשים ברקע. איי, איי, לא, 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 לא. נחשון 4x5 r מינוס 1 תמיד טוב בסנדר. עדיף הוא השפט. עובר לו בשקט, אל פלוס אחד יחיד. עובר לו בשקט ומת בדרך. איזה עולם זר, איזה עולם, איזה עולם זר, איזה עולם. פק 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 פק. אאוץ'. שיט. ואחרי רצפים. שיט! אוקיי, לא, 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 או, יש שרוף. אתה מפריע לי. פוטום, לך לו אל פלוס קטנטן. אני לא בדרך. עצי. וואו. אני שורף אותו במכה. זאת עובדה. עובדה של הנשקים בטנקי אונליין ושל הטנקי עצמם. פאק. אם כולם משתמשים, למה אני משתמש? נדמה לי שאני התחלתי מזה. וואו. אוף שיט. פעם הראשונה שלי במשחק. לקחתי קריסטלים. אם ירד גולד בוקס, אני יודע שאני לא אקח אותו. בטוח.
הצלחתי להתרחק מכל הנשקים שיורים רחוק. מת על המפה הזאת. אוי. יש, לקחתי את זה. במיוחד לא לקחתי את זה. נראה לי כן. וואו. במיוחד כשזה בתחרות. יש. אני לא אספיק. אוקיי, המשחק הזה כל כך מעולה שאני פשוט מת עליו. מה מוביל הוא? מישהו אחר? מעניין? צ'נקי אונליין, קומפטישן, נאמבר 3. וואט? אני נט אורי. רורי. אהבתי. מאור 5, קו תחתון 5. נכון, קו תחתון באנגלית, וואו, כמה הרגות, כמה הרגות. היי, אני עדיין מסתובב פה ולא רואה טנקים. תעשה גלחות. אולי אני אקח פיירבד? וואו, קטלני, אני אקח פיירבד, זה צבע שיש עליו. אני דומה לו. יש לי ספר לגבוה לי. שיט, פספסתי, לא. אוי אוי אוי. אוף, אני רק אהנה מפיירברד שתי דקות. טוב, בקרב הבא אני אקח פיירברד, זה בטוח. וכל מי שמשחק עכשיו יכול גם להיכנס בקרב הבא. שבע נכנסו מתוך עשר. די, אני שונא את כל מי שיש. לא, לא את השחקן עצמו, אני פשוט שונא את הנשק הזה. טוב. בטח שדוגון ינצח, כל הזמן לוחץ 2, 3, 4. אם אני אלחץ, אני אקרא פה לכולם את הצורה, זה בטוח. הנה, רק שלחצתי. רואים? יארי טיבו מת. יואו. אומיי. אוי, כל השלושה. זה היה אכזר, אין? Thank you.
תזכרו את המוזיקה הזאת, אני אשים אותה עכשיו. והגיע הזמן לשנות נשק. בפעם הבאה אני לוקח איסידה, אולי. וכאן תם קרבנו היקר. כן, כאן הוא תם. אז אני אצא ממנו, וראיתם את כל התוצאות. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הלייק, אם אתם חדשים לערוץ, תרשמו אליו, ומתחת לסרטון יהיה הקישור לאתר עצמו. שוב פעם תודה רבה שצפיתם, ומאור ועיני קראפט, ואתם עדיין לא... מאור, צא.
צה. טוב. תודה רבה שצפיתם. אגידו שוב, תודה רבה שצפיתם. נתראה בפרק הבא, והתחרות הייתה באמת טובה. כן, הוא יצא. תודה רבה שצפיתם. יאללה ביי.